סלאח א-דין, מייסד השושלת האיובית, נחשב לאחד המנהיגים הצבאיים הגדולים בהיסטוריה. המנהיג הקורדי-מוסלמי הזה חי במאה ה-12 ואיחד בהצלחה את מצרים וסוריה. מטרתו העיקרית הייתה לגרש את הצלבנים ולאחד את העולם המוסלמי תחת דגל אחד. גולת הכותרת של גדולתו הגיעה ב-1187, לאחר הניצחון המכריע בקרב קרני חיטין, הוא כבש מחדש את ירושלים מידי הנוצרים. אך מה שהפך אותה לאגדה לא היה רק הכוח הצבאי, אלא גם האופי שלו. סלאח א-דין נודע באבירות יוצאת דופן ובחמלה כלפי יריביו, תכונה נדירה באותה תקופה. בניגוד לצלבנים שביצעו טבח בעיר שנים קודם, הוא אפשר לתושבים הנוצרים לעזוב את ירושלים בבטחה ובכבוד. אפילו יריבו המר, ריצ'רד לב הארי, כיבד אותו כאויב אצילי. סלאח א-דין הותיר אחריו מורשת של איחוד, כבוד ואצילות, והפך לסמל של התנגדות והצטיינות צבאית עד ימינו.